נמצאת עכשיו בחצר ביתה של אחותי רחל, שהייתה אתר יד שנישאה לאברהם לוי, וזה משם בית שלהם. אני נולדתי לא כאן, אבל 20 מטר מכאן, ימינה, בבית דומה לזה. שם בעצם נולדו כל האחים והאחיות שלי, חוץ מיונה. וזהו, אז אני ממש נמצאת כאן בשכונת ילדותי, שכונת הולדתי, מטרים ספורים, ורחל גרה כאן בבית, אנחנו תמיד באים פה כל המשפחה לאכול את האוכל הטעים שלה. ותמיד הבית הזה מזכיר לי, למרות שכשהייתי רק בת 4, כשעזבתי את רחובות, אני המשכתי לבוא לכאן, לחופשים, לשחק כאן בחצר, לקטוף את כל הפירות שיש כאן, לשחק עם החתולים והחתולות. יש כאן המון עצים של גת ושל שסק ומנדרינות ולימונים ומנגו. כשהייתי קטנה, כל החצר הזאת הייתה בשבילי כמו איזה יער עד, כמו איזה ג'ונגל, היינו משחקים פה בסימני דרך. סיפורים של עמי ותמי שולחים לאיבוד ביער, כל הדברים האלה, סיפורי האגדות. היה נורא כיף. היום שגדלתי, זה חצר. עם הרבה זיכרונות. אז לא היה כביש סלול, אני פתאום שומעת כמו אמא שלי מדברת, שהיינו וסללנו, לא היה כביש סלול פה. ואני הייתי משחקת, הייתי נורא קטנה, הייתי פה עד גיל 4, והייתי משחקת עם הילדים בשכונה, בחוץ, בחול, ואני זוכרת תמונות אפילו מאבא שלי, שהייתי כל כך קטנה, שהוא היה בא במעלה הרחוב, הביא מהמושבה, 2 קילומטר מכאן, הביא לי ולאחותי גלידה, והוא הלך 2 קילומטר ברגל בקיץ עם הגלידות, וכל מה שראיתי אותו בא במעלה הרחוב עם הגביעים של הגלידות בידיים, אבל הגלידה כבר הייתה נזלה לו עד המרפקים, אבל הוא היה כזה טוב לב, רצה שנאכל גלידה. אז זהו. חשוב לך? למה? אני מחכה לו כבר איזה 10 שנים. הצליל הראשון שהקלטתי בחיים שלי היה שעשיתי, את זוכרת יורם הרבה שער שירים פעם? כן. שוקולי, שוקולה, שוקולטה. באולפן? באולפן, אולפן. ואיך הרגע ששמעתי את זה כמו שיר? מה זה כבר שמעתי את השוקולי, את הקול, שהיה הקול. התרגשתי והגברתי את הרדיו. די, לא, באמת רגע. זה היה חוויה. הגברת הרדיו? תשמעי, אז הבנתי מה, שוקולי. נולדה זמרת. כעד זמרת. נולדה זמרת. תחילי, את יודעת שההופעה הראשונה שלי בחיים לקהל הייתה 10,000 איש ביפן. עליתי על הבמה, ההופעה הראשונה בחיים שלי, לא התרגשתי בכלל. לא ידעתי שצריך להתרגש. אבל את, שאני נהנית ממש עד הסוף, בלי שום בעיה, בהופעה. וזה אני מרגישה. שאני לא צריכה שום דבר לאף אחד. איזו תחושה של סיפוק כזאת, שממלא אותי, ממלא אותי ככה, שאני מרגישה שאני פשוט ברומו של עולם. אני יכולה לחזור הביתה בלילה, ולא להצליח לישון מתרגשות. ואם אני לא ישנה מתרגשות כזאת, לא אכפת לי לישון. איך את שומעת שוט פתאום בראש? קודם כל זה מתחיל מאיזשהו מצב רוח. לא בהכרח רע או טוב. אני הרי שרה לעצמי המון. ואז פתאום אני שערה, תוך כדי זה שאני מזלזמת לי משהו, מוצא חן לי עיניים משהו. נכנסת לי איזושהי אווירה כזאת, לא יודעת. היו כאלה קטעים שרחלו להם, אמרו, חשבת עצמה שהיא קצת פרוסמת, מדמרת וזה. אז אמרו, קרא לי אתר יד, הילד החדשה הזאת, כל הזמן אני שערה. אז כל הזמן אני שערה. ואז ספסת עצמי שאני כנראה, כל הזמן מביאים גם זמזום, יכול להיות תורדני כזה. אז לפעמים כשאנשים שומעים, אז אני מפסיקה, אבל קלטתי שאני כל הזמן שערה. יש את הרגעים האלה של האושר, שזה יכול לקרות לי בסיפוק של הופעה, ובאמת ביצוע שאני שלמה איתו באולפן, כתיבת שיר שמוצא חן בעיניי, או הרבה רגעים בחיים האישיים שלי. יש לי אהבה למשפחה שלי, חלק יותר, חלק פחות, חלק ככה, חלק אחרת, שלפעמים שזה משהו נורא כואב, אני מאמינה שזה יכול להיות כמו איזה מדגם מייצג למה שמרגיש לי ילדים אולי, שאין לי עוד. אבל יש לי בזה משהו מאוד כואב, של איזו תחושה של כאב, שחס וחלילה, שלא יקרה להם כלום, כי אני לא אעמוד בזה פשוט, לא אעמוד בזה. נמצאים כאן, נתחיל מהסוף להתחלה, יונה הגדולה, רחל, נאימה, יוסי, בני, שוש. מה שמאפיין אוכל תימני שיש מנה אחת, בעצם, תשימו לב, יש מנה אחת, צלחת, מרק, עוף, בדרך כלל עוף, בשר לא. קובאנה ודברים כאלה, חילבה וזכות מה זה דברים כאלה?
אבל בעצם זה מנה אחת. מה רק הוואי יש כזה, אוכל כזה? היינו אוכלים רק שהייתה, אם הייתה חיים. נכון, נכון. יוסף, הדבר נכון. רק עם אמא היינו אוכלים את האוכל הזה, ככה ממש. נכון, נכון. היא התחתנה עם מישהו שגר מעבר לרכס. והם עושים קובנה כזאת. היום הקובנה כבר ממוחשבת. כבר לא עושים את זה ביד. היום יש תוכנה לקובנה. אני רוצה מה? תגידי רגע, זה עגבניות לבד בלי ספוג או מה? לא, אין בזה ספוג, אני אוסיף לך ספוג קצת? לא, לא, אני... כן, טיפה. אני רק מלך. אני רק שרוף. הנה, הכל שרוף. מספיק לך? מספיק לך? גו! אני חושבת שלג'יחנון הזה מגיע קלוז-אפ, למה הוא יצא כזה חתיך הג'יחנון היום. נעימה, תמיד מילדות, הייתי זוכרת מילדה, יש לי טראומה ממנה. אתה אומרת, מה זה? והייתי איתה רדפות אותו, לא עד שהיא רוצה לבדוק מה יש לי בצלחת. והייתי ככה בסך הדעת, אתה עושה איזה תרגיל קסם כזה, שהייתי מצליחה את ראשי או משהו כזה. פתאום לא היה לי אוכל בצלחת. מה זה? האירוח שלי עכשיו כולל לפחות פעם בחמישה חודשים, חצי שנה. זה מן הכלל, זה בחגים, לא להפסיק אותי בצל. אני אגיד לך מתי הפסקת להריח אותנו, ברגע שהתחילו הכבלים, התחיל אנטונל, התפס, גמרנו. אם הייתה חיה, היינו מפגשים בערך כל שבועיים, שלושה שבועות. לא היה התכנסות של כל האוכל בחיים. אפרופו על האוכל, שאימא הייתה מחלקת האוכל, אבל הייתה לנו שמחת חיים, היינו מתלוננים, מה שאימא נתנה זהו זה, וישבנו בשקט ולא התלוננו. את יודעת שהיא כבר יומיים עם הסוודר הזה על השמלה. בבית חולים, יונה, מה את רוצה? אבל היא הייתה, היא עזבה, הלכו לבית חולים, לקחה את הסוודר, ובכתה והכל, והסוודר לא זז למקום. יונה, פעם הייתי עם ספרי, הייתה רוח שערה, כל העצים אפו נשברו, ואף שערה לא זז לי מהראש. אני מבינה שהוא המתפשט של הסדרה. מי? ג'ון? בריידי. תראי איזה גוף. בנוי יותר מדי טוב כזה. מאיים. לא אוהבת כזה גוף. אני אוהבת כזה. אני אוהבת כאלה רפואיים. את אוהבת כאלה שאסור להגיד, אבל שיש להם איזושהי... ציפלונים. ציפלוניות. ועכשיו אני אקבל טלפונים מציפלונים. לא, מרפואים לגמרי. More lessons, you'll be fine. את מבינה שאין ביניהם? בין מה? בין אשלי לבינו. כי אחרת היא תצחה לבוא. מה זה הריקוד הזה? סתכלי, סתכלי. למבדה, רני. למבדה, למבדה לזה. Obviously. חבר'ה, לא הייתה הרבה זמן. תראי, למה היא לא זהב לבית? Why do you think? זה חלוק שלה. איך, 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 איך עשיתי שהיא בוכה? אסור לי איך היא בוכה. יוצאת החוצה שמש, ובבת אחת נופל לך דוד של גשם. זה ספטה, תראה איך היא בוכה, היא ראית הספטה שלה שבוכה? לא, היא בוכה לאמת. היא בוכה לאמת. בוכה, בוכה לאמת. באמת, אני באמת, אני אומרת לכם. פה שפריץ, שם שפריץ, אבל היא בהחלט, יש לה משהו. למרות שאני מכירה הרבה אנשים שרואים סוף, ואני אמרתי, יא, עד שלא גיליתי, גם אני. תקופה ארוכה, התביישתי לגלל שאני רואה יגן רסלס, וגם היא התביישה, כי יונה היא באה... לא, אני לא ראיתי... יונה, את רואה רק נשנל פייטר וכאלה. אז אמרתי, לדבר עם יונה על יגן רסלס זה... לא נכון, יונה. לא נעים לי. שאלתי דנה עם אמא רואה, אז באמת כן, אבל אני לא מודה. עכשיו השלגר הגדול שלי ביותר. שרבה. גבינה לבנה עושה... קראו לה, איזה
שלה הייתה רוקדת ברחובות שהשוטרים התערבו היא הניפה זרועותיה הם חשבו שהיא אחת פתאום של צוענים מקריח מול שתלנית שקופה סתיו ישראלי מול החלון שלי הגשם פתאומי מביא אותי אל תוך עצמי אומרים שהשנה תהיה בצורת אבל אני באתי מן הקיץ כמו מתוך תמוסה באתי אל החורף הגעתי בנוסה הלילה הוא שהבטיח לי חורף חם לא יקיים לאום עולם הוא שהבטיח לי חורף חם לא יקיים לאום עולם זה רק בגלל שאני אוהבת כי איתך זה רק בגלל שאני רוצה כי איתך זה לא בגלל שאני חייבת כי איתך זה רק בגלל שאני רוצה כי איתך זה רק בגלל שאני אוהב כי איתך זה רק בגלל שאני רוצה כי איתך זה לא בגלל שאני חייב כי איתך זה רק בגלל שאני רוצה כי איתך זה רק בגלל שאני אוהבת כי איתך זה רק בגלל שאני רוצה כי איתך זה לא בגלל שאני חייבת כי איתך זה רק בגלל שאני רוצה כי איתך זה רק בגלל שאני אוהב כי איתך זה רק בגלל שאני רוצה כי איתך זה לא בגלל שאני חייב כי איתך זה רק בגלל שאני רוצה מסיך החלומות של כל אישה ובקסם לחרות נפלו ברשת יצאו מדעתן ללא בושה שתי עיניך אין רשת חלומות של אהבה ובליבן תקווה נועשת להסתרף איתך ולהבה יש לך
הקומדיה המטורפת, האקדח מת מצחוק, מיד, להנאתכם. הללויה, הללויה, על מה שלך.